מה השם שלך? סמך מנו. סמך מנו. מה השם שלך? סמש מנו. סמש מנו. בן כמה אתה? אדמך סנט נאו. אדמך סנט נאו. בת כמה את? אדמש סנט נאו. אדמש סנט נאו. איפה אתה גר? ית נאו ימת נורו. ית נאו ימת נורו. איפה את גרה? ית נאו ימת נוריו. ית נאו ימת נוריו.